אנחנו כאן בהקרנה של הסרט תור, בהשתתפותה של נטלי פורטמן, בחסות אנרג'ייזר והוול הכי גדול בתל אביב. ספרו לי ולעוד רבים שלא יודעים בעצם מה אתם עושים. מה אתם עושים? אני יורן. אני טעל. אנחנו עושים להקה קומית עם מוזיקה קומית כזאת. אז איך אתה באמת עם גיבורי על? אנחנו פה בהקרנה של הסרט תור. באמת שהגיבור על שמלווה אותי מהילדות זה בטמן, ו... אין עליו. סער מתחיל ב... סופרמן. אס, ברור, מה זה? חפשתי בפורים לסופרמן, החלום שלי זה לעוף. למה לספיידרמן? כי אני גם יודע לטפס על קיר. והוא מאוד דביק מחומר לבן. כן. כיוון שבן זוגי מאוד אוהב, אז לפעמים יש בזוגיות פשרות, ואלה חלק מהפשרות. אני נורא אוהבת נטלי פורטמן. אתם יודעים שזה סרט חצי בדיוני? גם החיים שלי הם בדיוניים, ואני חי אותם, הכל בסדר. Your ancestors called it magic. And you call it science. I come from a place where they're one and the same. אנרג'ייזר נתנו חסות פה לוול של פייסבוק. אתם מגדירים את עצמכם כמשתמשים ככה מכורים? וואו, וואו. יש להגידו שכן. יש לי כרטיס פייסבוק, שמדי פעם ככה אני שומרת על קשר עם חברים רחוקים. לא יותר מזה. דנה, תהני, תאכלי הרבה פופקורן עם בן זוגך, ולא להירדם בסרט. אכלנו, שתינו, צחקנו ובדקנו אם הכוכבים שלנו אוהבים גיבורי על. תודה שהייתם איתנו.